נמצאים במעמד שהוא מעמד מאוד מאוד מכובד, וזו הנקודה הזאת לא מכובדת, אבל זה המצב. 80 שנה להסתלקותו לגנזי מרומים של הרב זצ"ל, ואנחנו שסך הכל בבית המדרש עסוקים בצורה די מסיבית בלימוד הכתבים, ואנחנו רוצים להיות נחשבים קצת תלמידיו. אנחנו באופן רוצים להתייחס בצורה ממוקדת, זאת אומרת לא רק ללמוד עוד סעיף בין סעיפים, כי את זה אנחנו משתדלים לעשות בכל הזמן, אלא להתייחס יותר לכל אחד מזווית הראייה שלו, לנקודות משמעותיות שאנחנו קולטים ומעכלים מתוך האישיות הגדולה הזאת. לא לתאר אותה כי ננס לא יכול לתאר ענק, אבל כן אפשר לדבר על הדברים המשמעותיים שאנחנו, כל אחד, יכול לקלוט לפי אמות המידה שלו מהאישיות הגדולה של הזצ"ל. בנסיבות פחות מכובדות, אמרתי כאן, אני חוזר את זה גם כאן, שכשאנחנו עוסקים באדם גדול, אז בעיקר הנקודה היא לא רק לעמוד בעמדה של הערצה לגודל, שגם זה דבר נכון ומכובד, אלא הדבר המרכזי הוא בסופו של דבר לקיחת אחריות. כלומר, שהשאלה היא איך הדבר הזה, או איך המפגש הזה פועל עליי, מרומם אותי, והנקודה העיקרית היא באמת כמה שיותר לא רק לעמוד בעמדה של השתוממות, גם היא יש בה דבר גדול, בעצם העובדה שאדם מזהה גודל, זה גם דבר גדול, אבל בעיקר אני חושב הנקודה העיקרית היא איך אנחנו מתרוממים מזה, לוקחים את עצמנו קצת, כל אחד כפי שהוא יכול מהאישיות הגדולה הזאת, ואנחנו לוקחים אחריות על עצמנו לצמוח ולגדול, כן, מתוך המפגש הזה. אין כאן התכנסות של אנש, זאת אומרת, זה לא שבגלל שנולדנו בחסידות הזאת, אז אנחנו עומדים ביום הזיכרון הזה, אנחנו לא מתכוונים מראש לבוא מעמדה סובייקטיבית, שפשוט זה הרבי שלנו, אז אנחנו מתעסקים כאן, אלא יותר מתוך הכרה מחשבתית, שהיא גם סובייקטיבית, אחרי הכל, כל אחד הוא, גם המחשבה שלנו היא סובייקטיבית, אבל היא לא מאיזה מקום רגשי של הרבי שלנו, שלכם, ומתוך הכרה של מקום מרכזי של המציאות של הרב בדור הזה, הוא ותורתו, ולכן יש חשיבות לעשות עניין מהמיקום הזה, גם לא לחינם. הדברים של הרב תופסים גם בבית המדרש כאן מקום מרכזי באיכות ובכמות. זה חלק מתוך התפיסה שהרב, התכנים, הסגנון, הצורה, ומה שבעיקר, מה שמאחוריה, הוא הדבר שמבחינת המשקל, הוא בעל משקל מרכזי, ודווקא בגלל שהוא בעל משקל מרכזי, הוא יוצר את האיזון בתפיסת העולם שלנו. הגמרא במגילה וגם במקומות אחרים בחז"ל, כן, הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא שותל צדיקים בכל דור. כלומר שיש סדר בעולם, כמו שהעולם בכלל נברא בצורה מסודרת ומאורגנת, כן, כל בריאה יש לה היא אורגן גם במעגל סגור, כן, עם שהוא בסדר מופתי, כן, שמדרדי תאים, בסדר מופתי. המציאות היא כולה מסודרת, ההיסטוריה מסודרת, וחלק מהותי
מהופעת ההיסטוריה, היא הלב של אומות ישראל, וחלק מרכזי בהופעת ישראל בעולם, זו הופעת תורה בישראל, שבאה לידי ביטוי בגדולי האומה, שהקדוש ברוך הוא שותל בכל דור את הגדולים שהם מאירים את הדור בתכונה המיוחדת שלו, ומתוך כך, כן, כל דור גם מתרומם על ידי גדולה ועל ידי התורה המיוחדת של הדור הזה, ממילא לכל גדול יש את הסגנון שלו ואת התכנים שהוא מאיר אותם, צורת הבאה, כן, והיא כולה קשורה אל התכונה המיוחדת שעל פי הסדר האלוקי צריכה, זה תפקידו של הדור וממילא של התורה שבדור הזה, ושעל גביה נשענים הדורות הבאים עם הקומות שלהם וממילא התורות שלהם והתורות שצריכות להתבהר בדורות האלה. שם בגמרא במגילה, אני תמיד חוזר לגמרא הזאת בדף, לא זוכרים ג' וד', שם הגמרא אומרת שלא מאסתים ולא גאלתים לחייתם להפר בריתי איתם, אז בצד ראשון הגמרא אומרת שזה שהקדוש מציל אותנו מכל האומות, כן, במאבקים הלאומיים, כן, מול פרס, בבל וכו', וצד יותר עמוק שהגמרא אומרת ומאסתים וגאלתים לחייתם בזה שהקדוש ברוך הוא בכל דור העמיד בזמן יוון את שמעון הצדיק ובזמן פרס את מרדכי היהודי. כלומר שהדרך שבה הקדוש ברוך הוא מציל את עם ישראל גם מן הצרות היא על ידי שהוא שותל גדולים כאלה שפועלים עלינו ומחדשים אותנו, מחזקים את הרוח הלאומית, הפנימית, בצורה כזאת שההתחזקות שלנו היא זו שבסופו של דבר נותן לנו את יכולת העמידה גם מול הצרות. אבל ברור שגם לא כדי להתמודד עם הצרות ולא במצב של התמודדות עם הצרות, אלא ההתפתחות העולמית שנשענת על ההתפתחות הרוחנית של עם ישראל, נשענת על התפתחות התורה בישראל, ולכן היא גם נבנית פרקים, וכמו שהמדע מתפתח בסדר אלוקי, שהקדוש ברוך הוא משחרר את המידע של המדע, כן, לכל דור, יש דברים שהקדוש משחרר את המידע, יש דברים שנבנים כתוצאה מחוסר המידע שיש לנו, ואיך אנחנו מתנהלים במצבים האלה, ויש פרקים שהוא משחרר לנו יותר מידע של המדע והעולם מתפתח כתוצאה מזה, כן, כך ויותר, ההתפתחות של הרוח, כן, היא על ידי זה שהקדוש ברוך הוא גם, כן, משחרר את המידע, משחרר, זה לא רק המידע החיצוני על ידי הופעת הגדולים האלה, אבל כן, שכל דור, ההופעה של הגדולים שבדור מעצבת, בונה ומקדמת את הדור הזה אל תפקידו ועל גביו אל הדורות הבאים. ולכן השתילה של הצדיקים בדור היא דבר מרכזי בסדר האלוקי של התפתחות הדורות. עיקר הנקודה בהופעת הצדיק והחכם היא לא רק מה הוא אומר ומה הוא מסביר, אלא בעיקר מה הווייתו. כמו שבכל אחד מאיתנו, עיקר הנקודה היא לא מה אתה עושה ומה אתה פועל ומה אתה יוצר, אלא מי אתה. כל אחד מאיתנו הוא נשמה אלוקית טהורה, עוד לפני שהוא מתחיל לתפקד ולבטא את כישרונותיו, זה קודם כל הנקודה המהותית של מה אתה. וכמובן כשעסוקים בגדולי הדורות, אז עצם הווייתם היא הנקודה המרכזית, ההוויה שלהם, מציאות, נוכחות החיים שלהם, עם כל מטעני הרוח שנושאים בקרבם, שזה בעצם הנקודה המרכזית, והיא באה לידי ביטוי אחר כך גם בתורה המיוחדת שלהם, כן, בדגישים שלהם, באיך הם רואים את הדברים, בסגנון ההבאה שלהם, ואחר כך היא באה לידי ביטוי גם בחיבור שלהם אל הדור, שהיא יוצרת את יכולת ההשפעה שלהם על הדור. באמת, כל גדול שהוא שתול בדור הזה, אז יש לו גם את היכולת של ההשפעה
כפי מה שהיא נדרשת, כן, מרדכי היהודי היה צריך להפוך את בני דורו להיות כולם עם מרדכי. אז היה צריך לא רק להביע את התורה, היה צריך גם ליצור גם את יכולת ההשפעה הזאת, כן, כדי, אבל הדבר בכל אופן, לפני התורה וההבאה וההסברות, יש הדבר הבסיסי שעומד קודם, הוא עצם ההוויה של האדם הגדול, שתמיד, בכל מצב, ובכל אחד מאיתנו, אז זה הדבר המשמעותי, וזה הדבר גם, בסופו של דבר, הפועל והמשפיע יותר מכל דבר אחר. זה לא מה אתה אומר, אלא מה אתה חי, מה אתה רואה, מה ההוויה שלך מדברת, שזה דבר הרבה יותר עמוק מאשר הטפטופים שיוצאים לפועל על ידי צורות ההסברה וההבאה, שהם תמיד יהיו יותר נקודתיים, כן, יתייחסו יותר לנקודות, והם תמיד יביאו רק נטפים מתוך עצם ההוויה, וההוויה עצמה היא הדבר המרכזי. אבל כן, אפשר דרך התורה, הנקודות המרכזיות שחשוב לגדול לומר, זה גם הטפטופים האלה כמו קרני השם שמשקפות ומבטאות את השמש הגדולה הזאת. באורות ישראל, בפרק ג', הרב שנמצא משתל בדור הגאולה, כותב בדור האחרון מתרשם החותם של כל הדעות שבכל הדורות שעברו. זאת אומרת שיש דור האחרון הוא כמו סיכום, כן, שבדרך כלל כותבים אותיות, מצרפים אות לאות, ויש בדור האחרון יש כמו חותם, כלומר הבאה של מקשה אחת של כל האותיות שנצברו במשך הדורות. בדור האחרון הן מופיעות בצורה של מקשה אחת, של כל האותיות כיחידה אחת, הכל מופיע בצורה של יחידה אחת. אני חושב אולי דבר מאוד מאוד בולט בכתיבה של הרב, זה העושר, כן? העושר זה ההתייחסות המיוחדת לפרטים, לנקודות, למאמרי חז"ל, לאירועים, לתופעות חריגות, כן? תורה שלמה על החוצפה בעקבתא דמשיחא, מיקומה, תפקידה של החוצפה, כן? יש עושר גדול, כן? שהתייחסות לנקודות. והעושר המרהיב הזה, הוא תופס את העין של המתבונן, ובשביל בסוף יכול להיות שזה יוצר איזה רושם מוטעה, שבאמת הדבר הכי גדול ברב זה באמת העושר הזה, העושר לראות, לתת לכל פרט, כן, לכל נקודה, לתת משקל עמוק, ואחר כך גם לייחס נקודה לנקודה, ליצור תמונה, כן, להסביר, בפרשת שבוע ראינו מצד אחד כי לא יהיה חי, לא יהיה אפס כי לא יהיה חי אפס כי לא יהיה חי אביון, ומצד שני לא יחדל אביון מקרב הארץ, כן יהיה אביון או לא אביון. כן, אז הרב כותב שאביונות ברמות כאלה שהן לא פתירות, אביונות כזאת היא תסור מן הארץ. אבל אביונות שניתנת לפתרון על ידי מצוות החסד היא לא יחדל אביון מקרב הארץ. כי המציאות של האביון היא תורמת, כעת שעובדה שיש אביון, זה בעצם בונה ומעצב בעולם את תכונת החסד. ולכן האביון תורם לעולם בנוכחותו את היכולת להתרומם למידת החסד, ולכן האביונות שניתנת להיפטר על ידי הצדקה היא לא תחדל מקרב הארץ. אז כאן לקחת באמת, זה דבר מאוד מאוד עשיר, לראות שני הפכים ולתת לכל צד בהפכים איזה משקל חיובי שבסופו של דבר גם בונה תמונה שלמה, והעולם העשיר הזה, ככה כן, הוא מאוד מאוד שווה ותופס את העין,
אבל אני יודעתי נראה שזה, בעצם יש בזה קצת, העושר הזה הוא קצת מטעה ומסווה את הנקודה שאני חושב שהיא עומדת והיא מקדימה להופעה של העושר הזה. הילקוט שמוני בפרשת ואתחנן על שמע ישראל אומר, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי, ראו, כל מה שבראתי, בראתי זוגות, שמיים וארץ זוגות, חמה ולבנה זוגות, אדם וחווה זוגות, העולם הזה והעולם הבא זוגות, אבל כבודי יחיד ומיוחד בעולם, וזה בעצם שנאמר, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. זאת אומרת, העולם מלא בהרכבה, וההרכבה היא בעצם יוצרת את העולם העשיר והמשלים, שהצדדים השונים וההפכים הם בונים, על ידי זה שהם הפכים, בונים הרכבה אחת ויוצרים תמונה אחת, שבזכות ההפכים היא נוצרת להיות תמונה, כן? אבל זה, כל התחום הזה של ההפכים והרכבתם, זה הכל במישור של הפרטים. אבל מעל כל זה יש כבודי, וזה שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שיש באמירה הזאת, השם אחד, יש בה באמת, היא כוללת אולי שתי אמירות, כי המילה אחד היא אחרי שיש הרבה פרטים, הגיבוש שלהם לתמונה אחת, זה ודאי כלול בהשם אחד, שמרות שאתה רואה פרטים, אתה רואה שמיים וארץ, אתה רואה כל מיני זוגות, כן? אז כשאתה מעמיק יותר, אתה מבין שאדם וחווה זה זוגות, אבל הזוגיות הזאת, שהיא בעלת תכונות שונות והפוכות לגמרי, כן, של גבר ואישה, אבל הזוגיות הזאת יוצרת תמונה אחת שבזכות השונות נוצרת הרמוניה יותר עליונה מאשר מה שהיה לולי ההפרדה. כן, העולם הזה העולם הבא, חמה ולבנה, שבעצם יש כאן איזה, בוודאי שכל זה ודאי כלול במילה השם אחד, שמה שאתה רואה, הפכים הם בעצם תמונה אחת, שההפכים, בזכות ההפכים, בזכות השונות, האחדות היא יותר גדולה, ובוודאי זה ודאי דבר ממד מאוד משמעותי בהשם אחד. אבל הדבר היותר גדול שאני חושב שהמדרש אומר כאן, שכבודי הוא לא חלק מהעולם הזוגי הזה של ההפרדה, של חיבור ההפרדה להיות מקשה אחת, כי יש כבוד שהוא יחיד ומיוחד, שהוא עומד לפני ההפרדה. יש נקודה ראשונית שהיא קודמת להופעת לעולם המורכב. והיחידיות הזאת שעומדת לפני האחדות, כן, לפני שיש עולם מפורד המתאחד, זה שיש קודם כל עולם מופשט, אינסופי, ראשוני, שהוא בא לידי ביטוי אחר כך בתוך העולם המורכב, היחידיות הזאת היא בעצם משהו עליון מתוך המציאות שלנו, ושמע ישראל, כן, שמע ישראל, אתה שנמצא בתוך העולם העשיר הזה של הזוגות שהקדוש ברוך הוא ברא, כן, אתה צריך להכיר באחדות לשני ממדיה. קודם כל שיש אחדות לזוגיות הזאת, ובעיקר הנקודה שיכולה לבלבל, שכל העולם יכול להתאפס אצלך, שכל המציאות שלנו היא באמת כולה רק הפכים ומקסימום חיבורם. כן? ומול זה, כן, יש את הקריאה שכבודי הוא יחיד ומיוחד, כלומר שמעבר לכל המציאות המורכבת הזאת, כן, היא בפתרונותיה המאוחדים והמגובשים, יש דבר שהוא ראשוני יותר, מקדים יותר, זה העולם המופשט, זה האינסופיות, המופשט שעובד וקודם לעולם. טאוות שלא נברא. כן, טאוות שלא נברא העולם. כן. אני חושב שבאמת גם בעולת ראייה לתפילין, יש לו ייחודו ואחדותו. כן, אני חושב שהמסביר גם שיש אחדותו, ויש לפני אחדותו גם את ייחודו, את היחידיות. ובעצם
הכמיהה והפתרון האמיתי, אולי זה לא נכון לומר פתרון, המקום האמיתי שממנו מתחילה כל המציאות המורכבת, כן, היא בעצם מה שעומד לפני ההרכבה, לפני הצורך בהרכבה. ואנחנו נולדים וחיים, בעיקר אנחנו חיים בתוך עולם מורכב. מציאות החיים שלנו, כן, העולם הרוחני שלנו, כל ההוויה שלנו, היא חיה ונמצאת בתוך עולם מורכב, ואנחנו בתוך העולם המורכב מנסים לשחות בתוכו וליצור בתוכו סדר, כן, בתור ההפכים שמרצדים בתוכנו. ולכן אנחנו מצידנו, קשה לנו בכלל לצייר משהו שיכול להיות יותר גדול מאשר מקסימום עשיית הסדר המוחלט בתוך ההפכים האלה שמרצדים בתוכנו מסביבנו. ואני חושב שבאמת הנקודה המרכזית שבאמת שמעמיקים יותר בדבר הרב, זה יותר ההבאות של העולם הראשוני שהוא קודם לעולם המורכב. ששם כל כך מציאות של עם ישראל. חיה אחת יש ברקיע וישראל שמה. שעם ישראל הוא לא רק פותר את בעיות המציאות המורכבת שהם באמת חסרי פתרון, אם לא מצד שהם באות ממקור אינסופי, שהם באות ממקור שהוא הרבה מעבר לעולם המורכב. לולי דבר השם האחד, היחיד, שהיה מניע את העולם המורכב, כן, גם באמת כל פתרונות האיחוד של העולם המורכב לא היו צולחים. באמת יש יחידות של עולם, יש יחידיות, יש עולם אינסופי, שמכוחו יש גם עולם מורכב, לכן גם העולם המורכב הזה יש לו באמת פתרונות, הוא יכול באמת גם להתגבש, וגם הזוגות האלה יכולים לקבל בסוף צורה אחת, אבל בגלל שיש עולם שהוא מקדים והוא ראשוני, הוא מופשט, שעומד מעבר ומנשים את כל העולם המורכב הזה. וזה בעצם תחיית ישראל. גאולת ישראל היא לא פתרון הבעיות של העם היהודי. גאולת ישראל זה באמת להיות שייך לנקודה גואלת, לנקודה שהיא גואלת מכל המיצרים של השונות והצורך בזוגות ובפתרונם. כן? הגאולה באמת נמצאת, גאולת הנשמה נמצאת בחופש המוחלט. והראייה הזאת לעמוד בתוך הדור של גלות וגאולה, ולטפל גם בגאולה וגם בחיבורים וגם בזוגות, אבל שהמרכז של ההוויה, ואחר גם של השיטה וההסברה, היא לא בבעיות לפתרונם ובעולם המורכב ואושרו וחיבורו, אלא שההוויה בעצם הדבר המרכזי שמניע זה הכמיהה אל האינסוף, ששם הרב נמצא, זה הכמיהה אל האינסוף והראייה שבעצם כל המציאות עם כל מורכבותיה וכל הצד העליון שלו בסוף כל זה בעצם הוא סוף קטן ביחס אל האינסוף, ושעם ישראל באמת קמע, וזה גאולתו, וזה שהוא קמע למה שמעבר לכל סוף. וזה בעצם הגאולה, כן? לא הרב משורר התחייה מלטף החלוצים, זה גם מלטף החלוצים, כן? וגם מדבר על זה, וגם מדבר על החצופים, וגם זה. כמו שהוא עושה, כן? אבל הכמיהות הפנימיות אל מה שלפני אחד מה אתה סופר, כן? בטרם כל יצר נברא, לאתה הוא, כן? לפני שנברא העולם, כן? ולהיות שאתה תהיה מונח שם, ששם השאיפות שלך שם, שאתה נמצא, ושם הווייתך הרוחנית, שם הווייתך, שם חייך, שם שאיפותיך, ומשם אתה רואה את המציאות, כן? זה בעצם, אולי אני הייתי חושב שזה הנקודה המרכזית, ושוב, היא מוסווית מפני שהרב כן מתייחס וכשמו הוא ראייה, כן? והוא גם רואה ומאיר, כן? את כל העושר הפרטי של כל זה, אין לייה שאני חושב שהיא מאוד מאוד אוהב ככה, מאוד את הניה ואת החשבונות ואת הנקודה הזאת, כן, וכל דבר למצוא את הנקודה הפנימית שלו ולחבר את האותיות ואותיות. אבל בעצם עיקר ההוויה
בעיקר בסוף גם, כן, זה ההתייחסות לכל דבר, שהמקום האמיתי שבו הרב נמצא ובו בדרכו הוא רואה את ישראל ואת גאולתו, זה בכמיהה למה שעומד מעבר לכל העולם הסופי הזה, כן? שהוא הנשמה והוא המנשים, הוא נותן את הערך ואת המקום ואת התפקיד, כן? ואת הפרשנות לכל נקודה בתוך העולם הסופי. מציאות החיים שלנו היא כל כך אקטיבית והיא כל כך רועשת והיא כל כך תובענית שהיא בטבעה ובאופייה מושלת אותנו כל הזמן לשרת אותה, לתת לה פתרונות, לתת לה מענים, שאלות ותשובות וכל מיני, זה מציאות החיים שלנו. והרבה פעמים, אני חושב שגם, ממילא גם רוב אנשי התורה מוצאים את עצמם בתוך הלפיתה הזאת, וגם בצדק, נמצאים במקומם ועוסקים ועונים ופותרים ומאירים. אבל הרבה פעמים, אני אומר, בגלל שהמציאות היא הדומיננטית, והרבה פעמים היא קובעת את סדר היום. היא קובעת את סדר היום, ולא רק מה אתה אומר ומה אתה עושה ועל איזה שעות אתה עונה, בסוף הרבה פעמים היא קובעת את סדר היום של מי אתה. כלומר, לא מה אתה עושה לאחרים, מה אתה עונה לאחרים, אלא בסוף סיפוק השירותים הזה, גם החיובי של זה, בסוף הרבה פעמים זה גם יוצר ומגדיר אותך, את המקום שבו אתה נמצא במציאות, במקום כזה שבו העולם, הוויותיו, תביעותיו, והרבה פעמים אחרי זה גם נגרר להיות הוא במקומו הנמוך, הם הופכים להיות הדבר הדומיננטי, הממשי, המציאותי בהשקפתך, ואחר כך הרבה פעמים גם בחייך. כן, והרב פשוט בא ממקום אחר, שתול אלוקי, וכל השתילה הזאת בעיקרה היא שההוויה שלו נמצאת, ההוויה שלו היא משקפת משהו אחר לגמרי, שבליבה, במרכזה, וזה גם מרכז השיטה, זה שבסוף הכל, הדבר המרכזי הוא הכמיהה למה שמעבר לסוף. ולא כל ההערות הפתרונות של מה קורה בתוך הסוף, שגם זה מאוד מאוד חשוב, כן, לראות איך הסוף מקבל את צורתו לאור אינסוף. אבל שהלב הוא בסוף הכמיהה אל אינסוף. אני בכל שנה מביא את הדוגמה הזאת בגלל שלצערי הרב אני לא עכשיו התפיסה זה לא כל כך הרבה, אבל הנקודה שאני תמיד אוהב דרכה להמחיש לעצמי את העניין הזה, זה הפרשנות של הרב בתחילת פרשת העקדה, כן, ויאמר אליו אברהם ויאמר הנני, כן, בתחילת הניסיון, ששם הרב מסביר בצורה מאוד מיוחדת ומפתיעה שבעצם לולי שהקדוש ברוך הוא היה קורא לאברהם בשמו, וכמו שהרב מסביר, הקריאה בשמו היא להפוך את אברהם להיות מרוכז ומכונס באברהמיות הפרטית שלו. והרב אומר, לולי שהיה הקדוש ברוך הוא קורא בשמו אברהם, הניסיון של העקדה, שהוא ניסיון העשירי, גדול הניסיונות של אברהם, ואולי הניסיון הגדול ביותר בעולם, כן, שכך נבלך את יחידך שראה את יצחק, כן, הרב אומר, בלי שהקדוש היה קורא לו בשמו אברהם, הניסיון לא היה מתחיל בכלל. כי הוא אומר, אברהם היה כל כך בלוע בהזדהות שלו עם הרצון האלוקי, שבה כל ניסיון שבעולם לא היה מתחיל אצל אברהם. כי המקום שבו הוא מונח זה ברצון השם, ברצון השם העקדה, אז אין לזה עוד צעד בכלל, ואין התמודדות, ולא היה ניסיון, כי לא הייתה בחירה. הרב אומר, כל ניסיון התחיל מזה שהקדוש ברוך הוא קרא לאברהם בשמו אברהם. אברהם מסביר, זה לא רק קריאה שמית, אלא שהקדוש ברוך הוא הפך את אברהם להיות מודע לאברהמיות הפרטית שלו, שממילא היא גם תחושת הקשר והאהבה המיוחדת ליצחק, שכי ביצחק יקרא לך זרע, כן, שיצחק הוא ההמשך
של כל עולמו ותורתו ומפעלו של אברהם, כמו שהקדוש ברוך הוא בעולם, ובלי זה, בלי ההנחתה הזאת, כן, בכלל הניסיון היה מתחיל. ואני כל הזמן, באמת, לעצמי אומר, מאיפה בכלל יש יכולת, כן, לפרש פרשנות כזאת, שיש עולם שממנו ניסיון כמו העקדה לא היה מתחיל. לולא שהרב היה נמצא במקום הזה של ההיבלעות באור אינסוף, שהיבלעות ברצון האלוקי, כן? מי יכול לחלום על רעיון כזה? מי בכלל צריך להסביר ולפרש ויאמר אליו אברהם? מי בכלל מרגיש צורך לפרש כזה דבר? וגם אם היו לך תשמע, אתה צריך לייצר פירוש. מי היה חולם על רעיון כזה? כן? זה רק מי שבאמת נמצא במקום שבו ההוויה שלו היא אברהם, כן? היא אברהם ויצחק. היא חיבור אל האינסוף בצורה כזאת שבאמת אין חוץ מזה כלום, ואין ניסיון, ושום ניסיון לא מתחיל, כי ההיבלעות אחרי האינסוף ברוך הוא היא כל כך ראשונית, שהיא לא מתעודדת ולא עומדת מול שום דבר. כן? ולכן צריך להיות הרב זצ"ל כדי לעמוד במקום שיהיה אפשר באמת לחלום על דבר כזה, שצריך לקרוא לאברהם כדי שיתחיל ניסיון, וכל העולם הזה, אני אומר אפילו העמידה של האנשים שמביטים על זווית ראייה כזאת, שהיא בעצמה כבר כל כך מרוממת אותנו, ומכל רובד החיים המורכב והמסובך הזה, שאנחנו נתפלל לקדוש ברוך הוא, שהמציאות החיים הזאת והעבודה הזו של הרב זצ"ל להאיר את התחייה באור הזה, שממשיכה גם מגנזי מרומים, כן, תשפיע, ואנחנו כולנו, עם ישראל כולו, יחזור לעצמו, באמת נראה את עצמנו במקום הזה של מערכת כהנים וגוי קדוש, כן, שהם נמצאים במקום הזה של הקדושה. שוב אני חושב